שלום, כאן חברת תמן התקנים בע"מ. For English menu, please. תמן שלום. את אורן בבקשה. הלו. אורן מדבר, שלי יוסי מנתניה. כן שלי. רציתי אם תוכל לתת לי הסבר איזה שינויים הדלת עברה. אני יודע שאם אני יודע, המסילה המקורית שהייתה בדלת זאת מסילה עם איזה... היה מסילה שם, הזרוע הזה היה מתלבש על איזה מסילה עם גלגל, לא שנע על איזה מסילה, נכון? איך זה היה עובד? לא נוגעים במסילות מקוריות, אנחנו לא נוגעים במסילות מקוריות. אבל הזרוע הזה הוא לא מחובר למסילה המקורית כמו שהיה לפני כן, הוא מחובר לשרשרת, אז הזרוע הזה בעצמו עבר... הזרוע הזאת יושבת בדיוק כמו שהיא יושבת, השרשרת מתחברת לזרוע הזאת, אין שום שינוי בזרוע מעבר לזה שהשרשרת מתחברת לזרוע. אבל איך אין שינוי בזרוע אם הזרוע מתחברת לשרשרת שלך? באיזה אופן היא מתחברת לשרשרת? סליחה? איך היא מתחברת לשרשרת אם היא לא עברה שינוי? איך היא מתחברת לשרשרת? יש פלח שמתלבש על הזרוע, ולפלח הזה יש שני קדחים שהשרשרת נכנסת ואיך הפלח הזה? הפנים של השרשרת. ואיך הפלח מתחבר לזרוע? תגיד לי, מה חקירה? אני לא מבין. אני חוקר, אני מנסה להבין מה עשיתם שם, איך הפלח מתחבר לזרוע? אתם מרתקים איך אותו? הפלח מתחבר לזרוע בשני ברגים. עושים שני חורים, עושים שני הברגות, מברגים תופסים. קדחתם חורים בו ועשיתם שני הברגות, נכון? קדחנו חורים ועשינו שני הברגות, נכון. ואתה עדיין רוצה שאני אשלם על החלק הזה? ואתה עדיין תשלם על החלק הזה, נכון. ואתה עדיין תביא את האוטו, ושתקנה את החלק ותביא את האוטו, אנחנו נחליף אותו עבורך, נכון. ואתה לא חושב שהחלק הזה הוא באחריות שלך, למרות שהוא עבר התאמה... לא, כבר היינו בשיחה הזאת, שלי, ואני לא נכנס איתך לשיחה הזאת עוד פעם, בפעם השלישית היום. שלי, אנחנו לא נקנה, תמן לא תקנה את החלק הזה. אני אחזור אליך תכף. לא, רגע, עוד לא סיימתי. עוד דברים הותקנו בדלת, נכון? הותקנו גם חיישנים, נכון? הותקנו מלא דברים לא על הדלת. אוקיי, הותקנו בדלת חיישנים? לא. הדלת מקושרת איכשהו גם למעלית, כדי שיהיה סנכרון ביניהם. יש מיקרו סוויץ' במדרגה בפנים למטה. אם אתה תסתכל בכניסה במדרך, בפינה השמאלית, יש מיקרו סוויץ' שהדלת נוסעת אחורה, פוגשת אותו. לא מותקן על הדלת. מה עוד? אם יש עוד משהו, נשמח לדעת. מה ששאלת, קיבלת תשובה, זה מה יש. הבנתי. אוקיי, תודה רבה. בבקשה.